כאן. סטטוס שידור חי עכשיו בפייסבוק לילה כלכלי, ואנחנו אל הטייקונית שלא נוהגת להתראיין. עם הון שמוערך ב2.5 מיליארד שקלים, יש לליאורה עופר עסקים שנוגעים לכל אחד מאיתנו, מהקניון ועד לבנק מזרחי טפחות. הבת של יולי עופר המנוח, הבת דודה של עידן עופר, היא אחת הנשים החזקות במשק הישראלי, והיא במקום ה-44 ברשימת עשירי ישראל. ליאורה עופר כאמור כמעט לא מתראיינת, והיא התייצבה אצלנו לראיון נדיר ובלעדי מקניון רמת אביב שבו היא מרגישה בבית, כי היא יושבת ראש קבוצת קניוני עופר לשעבר מליסרון. ערב טוב. איך הצלחנו לשכנע אותך להתראיין? זאת השאלה. שאלה מצוינת. אני חושבת שיש פה בקניון רמת אביב איזשהו מיזם שהוא מיצג מדהים. בנינו מתחם בניחוח פריזאי עם קפה איכותי, סדנאות אפייה, נגנים וציירי רחוב. אנחנו עושים את הכל כדי לשמח את המבקרים שלנו פה בקניון. המיתון נחת קשות על רשתות השיווק. בקניונים גם כן מרגישים את זה בעוצמה כזאת? תראה, הקניונים הם לא יחידת חיים נפרדת. הם בהחלט קשורים להרגלי צריכה וליכולת הצריכה של הציבור. הם הדופק של הצרכנים. וכשיש האטה באופן כללי, היא מורגשת גם בקניונים. צוק איתן עיקה בקניונים. אבל היה תיקון אחרי זה בתקופת החגים, וגם היום. אז את מסכימה שיוקר המחיה בישראל הוא שורש כל רע? אמרת דבר מאוד נכון, יוקר המחיה בעצם הוא מרכז הבעיה. מה שאותי היום יותר מדאיג זה שהממשלה לוקחת היום החלטות פוליטיות שהן כלכליות, פופוליסטיות, ולא מטפלת בבעיה האמיתית, שזה יוקר המחיה. ההחלטות הן תלויות בזה שאם הממשלה תתפרק או תשרוד, הן לא בהכרח ענייניות ונקודתיות. אז בעצם את אומרת שבבעיית יוקר המחיה בישראל לא מצליחים או אפילו לא רוצים אולי לטפל. אני חושבת ששני הדברים ביחד, כי יוקר המחיה הוא מחיר החשמל, יוקר המחיה הוא מחיר המים, יוקר המחיה הוא שכר העבודה הנמוך, יוקר המחיה תלוי בכל כך הרבה פרמטרים שלא קשורים לשכר הדירה בקניונים ולא קשורים לדברים אחרים. במיסוי שיש על יבוא ומיסוי מקומי. זה תלוי בהרבה מאוד דברים שהם לא בידיים שלנו, אלא בהחלט בידיים של אנשים שיושבים בממשלה ובמשרד האוצר. אני לא חושבת שהם מטופלים כראוי היום. הם היום נתונים לגחמות פוליטיות, כמו שאמרתי קודם, של אם הממשלה תשרוד או תתפרק. בסיס הזה אי אפשר לעשות כלכלה בריאה. לאן את רוצה לקחת את קניוני עופר בתנאים האלה שפירטת עכשיו? אני רוצה להמשיך ולמשוך אותם להשבחה, לבידול של הקניונים, כמו שאנחנו עושים ברמת אביב, כמו שאנחנו עושים בקניונים אחרים שלנו. ואני מאמינה שכשאתה מכבד את הלקוח שלך, אז הוא פשוט שלך. והעובדה שאת מדורגת בין 8 הנשים החזקות בכלכלה הישראלית, זה מחייב? מעניין אותך? מאתגר אותך? תראה, אני לא מתעסקת בשום אתגר שהוא לא תוצר של הסדר יום שלי או של העבודה שלי. ממש לא מתעסקת עם זה. האתגרים שעומדים לפניי הם סביבת ההתרחשות העסקית במדינה שלנו. זה מה שמעניין אותי. להמשיך, ובתוך הסביבה כל כך מורכבת ובעייתית וכועסת הזאת, להמשיך ולעשות את הכל בצורה הכי טובה והכי מוצלחת שאפשר. אז לא נראה אותך אם ככה בפוליטיקה יום אחד לא רחוק. ממש לא. בטוח? אני אעזור ככל שאני אוכל למי שאני אאמין בו, אבל באופן אישי, תן לי ליהנות מהנכדים שלי. טוב, שתהני. תודה רבה לך. גדי, תודה רבה לך. טוב, יש לנו פרשנים כמובן, גם הערב, ליאת רון ודורון כהן, שלום לכם. שלום, שלום. עקבתם יחד איתנו אחרי הרעיון הזה, שהוא באמת די נדיר עם האישה הזאת. ליאת, נו, את ראשונה. נורא התרגשת, גדי. נראה לי מגודל המעמד, אני צוחקת. קודם כל אני רוצה להכניס... זה הכל היה הכנה למפגש איתך, את לא הבנת. ברור, אתה ריקחת אותם. טוב, גברת עופר, אני חייבת קודם כל להצדיע, אישה בעסקים, באמת אחת מהגברות הראשונות של הכלכלה הישראלית, אני תמיד מאוד מחבבת את העניין הזה, ועכשיו לעניין באמת. כאשר מדברת הגברת עופר על יוקר המחיה, צריך לקחת בשקלול הזה גם את מחיר הקניונים, גם את כמה שהחנויות
צריכות לשלם לה ולשכבותה, ואחר כך מגלגלות את זה על הצרכן, להזכירכם. זאת אומרת שייתכן, אני מעלה איזושהי סברה היפותטית לחלוטין, שייתכן שאם המחירים בקניונים היו יותר זולים, מחירי הסחירות כמובן, אולי גם היינו משלמים פחות על מה שאנחנו קונים בקניונים. לכן, המלצה קטנה, מי באמת רוצה, ואם באמת אנחנו מכירים לליבה, תאות הגברת עופר, תוותר קצת על רווחים במליסרון או בקניוני עופר, ותרחם גם קצת עלינו הצרכנים שמשלמים הרבה על ביגוד, על הנעלה, על מזון, על כל מה שנמצא בקניונים היפהפיים שלה. תרומה קטנה למלחמה ביוקר המחיה, לא הרבה. אוקיי, דורון? המלחמה ביוקר המחיה מתחילה מהצרכנים. הצרכנים הרבה יותר מודעים. אנחנו רואים בימים האחרונים את התוצאות של הרשתות הקמעונאיות. בוודאי משפיע גם על הקניונים, ולאט לאט זה לא יחלחל מטה, אלא זה יעלה למעלה למי שעומדים מאחורי כל העלויות הגבוהות, מאחורי כל התשומות הגבוהות. מה שאתה אומר בעצם שהצרכן כבר יכריח את ליאור העופר לעשות את ההקלות של יד דיבה? אני חושב שהצרכן הכריח את הקו הראשון, שזה הקמעונאים, ועכשיו הקמעונאים צריכים לקחת את המלחמה הזאת למעלה ולהכריח את אלה שהם משלמים להם, שביניהם גם ליאור העופר וגם היצרנים והמשווקים. הפרולטריון ינצח, ליאת, אל תדאגי. נו, אם הפרולטריון היה רוצה לנצח, הוא היה עושה את זה כבר ב-2011, הוא רדום כרגע. ניסיתי להרגיע אותך, לא הלך. לא הולכת. תודה. בפעם האחרונה שמתחרים חדשים נכנסו לשוק הסלולר, כולנו הרגשנו